למה אין לתומר? אני אפרה אבוס אם אפשר רק למיקרופון? יש לך עוד מהסערות לבנות. שאלה ראשונה באמת, עמוס, איך הרזקת מעמד במתח? מלא הבנות. איזה הרזק מעמד? אתה לא יודע איך הוא קפץ כל שנייה? קפצתי כל שנייה, והמזל שהיה לי את הספסן מאחור, אז אני יכול ככה להגיד להם כל מיני דברים, ככה תוך כדי המשחק. שאני לא רוצה לשמוע. ולקום וזה, זה היה קשה, ו... בא, אמרתי עוד פעם, אני אגיד עוד פעם, אני נורא נורא מוגזב כי הרגשתי שהיה לנו את זה. ולא הרגשתי שאנחנו פחות טובים. הפסדנו על כמה נקודות ממש, ונקודות שלא היינו צריכים להפסיד, ולכן ההחלבה שלי מאוד מאוד גדולה, ואני חושב שהבנות נתנו משחק נהדר היום, נלחמו כמו הרעיון, את הכל, כולם נהנו מהמשחק, וחבל שהפסדנו. אם היו אומרים לך מראש שזאת תהיה התוצאה בכלל, בכל המפגשים, היית חותם על זה? לא, למה שאני אחתום על זה? אני לא חושב שצריך לראות שההתמודדות הזו היא התמודדות מאוד קשה. מסתכלים יום אחרי יום אחרי יום, היית נבחרת כמו רומניה, נבחרת על הנייר מאוד חזקה, שהיום אפילו, אני לא יודע אם מחר את מי הם יעלו, הם שם כולם פצועות, חוץ מהדינו הזו, אז אני... דינו ומיטו. לא, מיטו פצועה. מיטו גם פצועה. מיטו פצועה, תאמין לי שמיטו שחקנית שחקנית. אז לא יודע, אסור להגיד, אבל היא לא שיחקה, אז אתה רואה שההתמודדות הזו זה מין סוג של מרתון, ולנבחרות עם עומק יש יתרון. ותשמע, אני בטוח שאנחנו נמצא את הדרך לייצר עומק ולצאת מהבית הזה. חייב לשאול את יוליה, עכשיו אנחנו עסוקים בהפסד, אבל עשית היום את הניצחון הגדול בקריירה שלך במשחק מדהים. באמת, אני לא רואה שאתה חפה משחקת ככה, בואי את הביטחון, בואי תספרי לנו על ההרגשה שלך במהלך המשחק, איך לא היו נפילות, איך הרזקת כל הזמן באותה רמה? כמו שאמרתי, גם אחרי המשחק, ניסיתי לא לחשוב יותר מדי. באמת שמאתמול, איך שסיימנו את התא עם רומניה, אני אמרתי על יחד, אני חושב שיכולה לקחת את המשחק הזה מחר, למרות שינוי יותר במעליי והיא שחקנית מעולה. אני לא יודעת, אני הרגשתי את זה כל הזמן, ושיחקתי טוב, ניסיתי באמת לא לחשוב יותר מדי, כי אתה יודע, כשבאות מחשבות לראש, זה באות לא רק מחשבות חיוביות ודברים שליליים יכולים לבוא, אבל לא יודעת, אני שמחה מהדבר שהצגתי, ואני מקווה שזה ייתן לי פוש לשנה הקרובה. וזהו. בכבוד. מהמציפים הזה ביחידים לעומת ההפסד בזוגות, איך, מה יישאר איתך יותר זמן? אני מקווה שהניצחון ביחידים יישאר איתי יותר זמן וכן את הניפוש, אבל אנחנו נתנו את ה-120% שלנו בזוגות, היינו מאוד קרובות, וזה בסך הכל נבחרת של הנייר, הוא בטח חזקה מאיתנו, גם בדירוגים וגם עם החיות, משחקות הרבה יותר זוגות מאיתנו ביחד. אבל אני חושבת שכן הצגנו טניס טוב ומשחקנו ברמה מאוד מאוד גבוהה. את נשקה אחת השחקות הכי טובות בעולם. שחר, חייבים גם להחמיא לך על משחק טוב מול ערבית בעולם, פייט ומלחמה והתנגשות בשולי המגרש ומלחמה על כל כדור. תמיד היה לך מאצ'אפ טוב עם רדוונסקה, ואני יודע שעלית, שאת אוהבת את המשחקים מולה. כן, אתה צודק, אני כן אוהבת, אבל... אין מה לעשות, אני לא אשקר אולי להגיד, אני הרבה יותר טובה ממנה, זה באמת מאצ'אפ שאמור להיות טוב בשבילי. אני עדיין לא ברמה כנראה בשביל לנצח אותה, אני צריכה עוד קצת ביטחון, קצת להיכנס למשחקים האלה, אבל כששיחקתי טוב וכששיחקתי, אז לא ראיתי הבדלים גדולים. שתינו אותם שחקניות, לא השתנה שום דבר, רק, אתה יודע, על הנייר זה השתנה, אבל שיחקתי איתה בדיוק לפני שנה בדובאי, והייתי שם ממש ממש קרובה, אז באמת שאין הבדל. לא, היה עבר, צריך להמשיך הלאה.
שחר, אני באמת חושב שאתמול והיום ראינו ניצוצות מהטניסאית שהייתה 11 בעולם, אפילו יותר מניצוצות, ממי שהייתה 11 בעולם וריבר גמר גנצלם וזכיות בתארים. יש תקווה, אני חושב, לשנה שתהיה ממש טובה עבורך. השאלה, מה את רואה? איך את רואה את המשך השנה? אני לא מסגרת על שנה. אני חושבת שאני מסגרת על קריירה, כי קריירה אין לי פה, אין לי טיים לימיטה. אם אני לא עושה את זה עד סוף השנה, אז הלך עליי או כן. זה קריירה, זה מחזוריות, זה שנה אחרי שנה. שאלת אותי אתמול, איך קורה שאת לא מצליחה ואת נשארת? אמרתי לך, זה תשוקה, זה אהבה. אפשר לראות גם את זה על המגרש, על הלחימה, גם בזירות. ואני לא שמה לי טיים לימיטה עד סוף שנה, מה אני צריכה לעשות. אני, כמו שאמרתם, כן יש ניצוצות, דברים נראים יותר טוב, אבל זה לא ישתנה בלילה, ואני צריכה להמשיך לעבוד קשה, ולהמשיך להביא את הדברים למגרש, ולאט לאט, צעד אחרי צעד. עמוס, אומנם יש עוד משחקים מחר, אבל בבית הזה אנחנו כרגע נשארים, זה בטוח. יש כבר מחשבות על מה היית רוצה לעשות לקראת שנה הבאה, או שזה עוד... יש לי הרבה מחשבות, קודם כל צריך למנות אותי לשנה הבאה, ואחרי זה יש לי הרבה מחשבות ואני אשמור אותם מהצליחים. היית מעדיף שנשחק בבית או שנשחק במקום... בבית. בבית? כן. מחשבות למחר, אמוס? שבועות למחר, אנחנו נלך, נאסוף את עצמנו עכשיו, רק נודע לי שאנחנו נשחק נגד בלרוס. ואנחנו נתכונן למשחק, כמו שפה אין לך הרבה זמן, וזה גם לא טוב להתכונן כלים. אז אנחנו כל יום מתכוננים למשחק שמחר, רוב העבודה, בגלל שאנחנו משחקים אחרי הצהריים, אנחנו עושים בבוקר את רוב העבודת ההכנה, כבר מדברים בערב, הרוב בבוקר. וזהו, יום חדש, מחר יום חדש. יש לך אבל אופציה אולי לתת לבנות לנוח, משחקו מאוד קשה, אתה חושב על זה? המשחקים האלו לא עושים אותם סתם, זה משחקים שנכנסים לדירוג וזה ילווה אותנו בכמה, שלוש שנים או חמש שנים, כמה זמן הם הולכים אחורה בדירוג של ה-IPF? הם נדמה לי... כן, זה נדמה לי שלוש שנים אחורה התוצאות, בגלל זה תראה את הנבחרות שבאו אפילו בלי השחקניות, יש לפעמים עיוות בשיטה, כי יש נבחרות שבאות בלי, נדמה לי, איזה נבחרת זו הייתה? סלובניה? בלרוס. אתה יודע, מדורגות, אם השחקניות לא באות, וזה הכל בגלל התוצאות של שלוש או ארבע או חמש שנים אפילו, והדירוג הזה עלולה להיות משמעות, אז כך שאנחנו ניקח מאוד ברצינות, אני בטוח שגם אנחנו וגם הם ניקחו את המשחק הזה ברצינות, כי בכל זאת הדירוג הזה נשאר איתך כמה שנים התוצאה הזו, וכדאי להצליח. היינו עולים. אני יודעת שהיינו עולים. מתי ידעת בדיוק שאתם אמורות לעלות קודם שאתם? פאבל, היום רומניה שהם פרשו, אז ידענו את זה מהגיים הראשון בערך. אנחנו כבר ידענו והתלבטנו אם להגיד לנו, אני התייעצתי עם פאבלו להגיד להם. שמעתי את פאבל אומר לנו. אבל אמר לנו, אבל הוא לחש מה לחש? רומניה פרשו. הוא שהוא לוחש, שומעים אותו. לחש למיקרופון. לא פאבל, פאבל אמר. לא פאבל, לא, אחרי זה לא. פאבל אמר, לא, אבל לפני שפאבל אמר, התלבטנו, לפני שפאבל הגיע. זה היה בגמר הראשון. אמרנו, אם להגיד, אמרתי להם, עזבו, אני אגיד להם. הפסדנו, לא משנה, לא עלינו, ביי, די. אז פאבל הגיע, קלקל את ה... לא משנה. זהו? עוד שאלות? שלום, יוליה.